שר בארצות הברית, והוא קורא לשם הטיעוני האמריקאי ג'ורג' קטן. בעיקרון, אתם יכולים להגיד כמה לחומים אתם מזהים לתוך טנק הזה? רגע, אז לא הבנתי, זה טנק אחד? שלוש. טנק אחד, קיצות. הבנתי, אני חושב שאתה זוי. מה את פה אני רואה? אוקיי, אז אתם לא יודעים כמה חיפמים, למרות שיש בעצם חיפמים. חל רביעי. עכשיו אני אסביר לכם בקצרה על התפקידים של כל החיפמים פה. כאן נמצא בעצם הנהג. הנהג נמצא כאן. בעצם התפקיד של הנהג, כמובן להסיע את הטנק במקום למקום, זה לא תפקיד כל כך פשוט, בגלל שצריך להפעיל רוב משקל הגוף שלו בשביל לזה, זה בעצם את המפלצת הזאת. כשהוא בעצם רוצה להפניע את הטנק, צריך לקחת את כל משקל הגוף שלו, להניח אותה הלאה, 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 הגעים, כדי שהוא בעצם יוכל להביא. יש לכם אולי איך בעצם הנהגים רואים בחוץ? איך הם מסתכלים? Обрезиненные тройки. Шрион Хадиш.